נו? אני רוצה לדעת למה כשאני ניגש להתחיל עם בחורה אני מרגיש פתטי. אוקיי, למה כשאתה ניגש להתחיל עם בחורה אתה מרגיש פתטי? מה התשובה? מי יודע מה התשובה? אולי אתה לא מרגיש פתטי, אתה באמת פתטי, רק אז אתה שם לב לזה. מהרבה סיבות אתה מרגיש פתטי. קודם כל, אתה אומר למה שאני בכלל ארצה אותך. השאלה היא כזאת, כשאתה ניגש להתחיל עם בחורה אתה מרגיש פתטי, גם בגלל שאתה מתחיל איתה, כאילו יש פה, מה זה להתחיל עם בחורה? זה בעצם לבטא שאתה רוצה משהו ואתה רוצה שהוא ירצה אותך. עכשיו מה זה פתטי? נגיד טיפש או מה שזה לא יפסר עכשיו. עכשיו מה השכל שבדבר? דבר ראשון תשאל את עצמך, למה אני חושב בתת מודע שאם אני מתחיל איתה אני טיפש? למה בתת מודע אני חושב שאם היא תרצה אותי היא טיפשה? זה מאוד הסיבה, למה אתה מרגיש פתטי? אתה הבנת? הרי להתחיל עם בחורה זה מבטא שני דברים. זה מבטא אני רוצה ואני רוצה שירצו אותי. אני רוצה אותה ואני רוצה שהיא תרצה אותי. עכשיו, אז אתה אומר, רגע, למה איך שאני ארצה אותה? רגע, למה שהיא תרצה אותי? זה פתטי. עכשיו, רגע, עכשיו זה כבר יכול להיות צורות וסיבות. למה באמת אתה חושב שאתה לא צריך לרצות אותה? למה באמת אתה חושב שאם אתה רוצה אותה זה מטופש? זה כבר אפשר להביא תשובות. או למה אתה חושב שאם היא תרצה אותך זה מטופש? זה כבר אפשר להביא פירושים. אבל המהות של הסיבה שאתה מרגיש פתטי היא בגלל שאתה בעצם אומר לעצמך, זה שאני רוצה אותה זה מטופש, גם וזה שהיא תרצה אותי זה גם מטופש. זה הסיבה שאתה מרגיש פתטי. כל שאר התשובות יהיו לבושים של התשובה הזאת. זה בהנחה שפתטי מייצג לבוכת טיפשות, אם פתטי מייצג משהו אחר, אז זה משהו אחר. אז איך הוא משתחרר מהתחושה הזאת? מי אמר שהוא יכול להשתחרר מהתחושה הזאת? אולי הוא לא יכול, כשאתה הולך לאכול אתה מרגיש פתטי? אז אתה לא מספיק חכם. זה אותו דבר, תראה את הטיפש הזה, אתה חושב שהחתיכת לחם הזאת תציל אותך, תציל לך את החיים. אתה בכל מקרה הולך למות, מה אתה כל כך מפחד שאם לא הולך לאכול תמות, אתה יכול לקראת תמות. זה גם פתטי, לא, אני לא רוצה למות, אני רוצה לאכול. אתה בכל מקרה תמות, מה אתה לחוץ על האוכל? זה לא פתטי הנאושות של הבן אדם, שאם נגיד חונקים אותו מנה לי אוויר, מה אכפת לך? ואם לא יחנקו אותך אתה תישאר בחיים, בכל מקרה אתה תמות בתאריך אחר, אז מה אכפת לך תאריך? מה אתה כל כך מתעקש על התאריך? אז למה במקרה הזה? הוא אומר, לא, אבל יש לי מטרות. מטרות? איזה מטרות? בכל מקרה, כשאתה תעזוב, אתה תהיה באמצע מטרות, וגם לפני כמה שנים לא היה לך מטרות. אז מה אתה כל כך מתעקש על מטרה שנוצרה אתמול, שאתה לא רוצה שהיא זה, ואחרי שתמות זה כבר לא משנה גם מה המטרה אתמול. זה פתטי, הכל פה פתטי, כל הרצונות האלה הם פתטיים. כשאתה רוצה משהו שלא מביא לך כלום, ואחרי שאתה רוצה אותו, אתה רוצה אחר כך משהו אחר. ואז אתה משיג אותו, זה לא פתטי. הכל פה פתטי. מה במקרה הזה אני מרגיש? מצד שני, זה שאתה חושב שאתה פתטי, זה עצמו פתטי. למה? כי למה אתה חושב שאתה פתטי? כי אתה אומר, מה, אני כל כך טיפש שאני רוצה כזה דבר? מצד שני, מה זה טיפשות? אולי זה השלמות בכלל ואתה לא יודע. מה במקרה הזה אני חווה את זה במקרה אחר, לא נגיד באופן? תלוי כמה יש חותר שכל. ככל שיש חותר שכל, ככה החוויות שלך מתחילות, אתה מתחיל לחוות את אותם דברים כלפי כל הסיטואציות. זאת התשובה? כן. לך תלמד עוד, ואז תלמד את הטיפש. ואז אתה תרגיש את אותו דבר כלפי כל הדברים. לא, אבל לא רק פתטי. מה איפה עכשיו פתטי? חכם מאוד. בסדר, נגיד. ככל שאתה יותר חכם, החוויות התחילו להתאזן לך. זאת אומרת, אתה תרגיש תמיד את אותו דבר. אתה תמיד תרגיש שאתה גם פתטי וגם חכם. אתה גם זה וגם זה תמיד. עכשיו עוד פעם, אז זה למה שאתה תרצה אותה בכלל? עכשיו דבר נוסף, נגיד שאתה רוצה בחורה, למה זה קשה לך רגשית להתחיל עם בחורה? עוד סיבה, כי להתחיל זה בעצם להגיד רוצה. זה בעצם להגיד האושר שלי תלוי במשהו, ולא רק שהוא תלוי במשהו, הוא תלוי במישהו. ולא רק שהוא תלוי במישהו, לך תדע למה שהוא ירצה אותך בכלל. זה כאילו אתה לוקח פה סיכון על הרצון שלך, אתה אומר חסר לי ובוא נראה אם זה יתמלא או לא. אתה יודע מראש שגם אם תרצה אותך עוד יהיה לך חיסרון אחר כך, אתה בכל זאת מסכן את הרצון שלך בשביל שהיא תרצה אותך, למרות שגם אחר כך אתה תהיה בחיסרון. זה מה שאתה בא למכור לה זה את החיסרון שלך, כאילו בא, אומר לה, חיסרון רוצה? כאילו... את רוצה משהו חיסרון? זהו, זה כאילו... אפשר להעיר, גם לך אבל יש איזה חיסרון, אולי אם אין לך את החיסרון שלך. אתה לא יודע את זה, היא לא באה אליך. אין, אבל אם כדי שהיא תרצה אותך, גם היא צריכה להיות חיסרון. צריכה להכיר בחיסרון שלה.
טוב, הבנו? לא. לא הבנת? לא, אתה רוצה פירושים? באופן יחסי. אוקיי, באופן יחסי הבנת? תמיד.